מה הם לדעתכם הנושאים המרכזיים בהומור הישראלי? בדיחות על הפרסי הקמצן או בדיחות על התימני התחמן? כל אחד יגיד משהו אחר, אבל לדוקטור לימור שיפמן, מהחוג לתקשורת ולעיתונאות, יש דעה מיוחדת. היא טוענת כי ההומור הישראלי עוסק באופן ניכר בזהות הישראלית, בשאלה מי הוא ישראלי, מה טוב ומה רע בו. וזה נושא רציני, על אף כותרת ספרה המעידה על דוקטור שיפמן, שהיא אינה חסרת הומור. הארס, הפרחה והאימא הפולניה. לסיכום, בהומור מקודד מידע היסטורי וחברתי רב. וגם הוא מבליט את המאפיינים המייחדים את המשתמשים בו. הוא מאפשר לבני אדם לומר דברים שהם לא יגידו בדרך אחרת. כמו כן, הומור נוגע בשסעים חברתיים. לכן מעניין לחקור את ההומור מכיוון שהוא בעצם מעין חלון להתבונן דרכו בתודעה הקולקטיבית שלנו. להבין אותה. אולי גם את החרדות הסמויות שלנו. תחשבו על זה. או תקראו על הארס, הפרחה והאימא הפולניה בספרה של לימור שיפמן.